בוקר טוב, שבוע טוב, חברים יקרים ואהובים. או, בוקר טוב, צדיק. השבת, אני הייתי בשכונת מלחה, ושם פגשתי איזה ילד אחד מתוק, קוראים לו מיכאל מזרחי, שאבא שלו ואמא שלו אמרו לי, שכל לילה לפני שהוא הולך לישון, הוא שומע הדרשה שלי. סרטון ודרשה, ככה הוא הולך לישון. כל כך התרגשתי. אז אמרתי, היום השיעור יהיה להצלחתו, מיכאל מזרחי, בן מיכל ומאיר. השם ישמרו ויחיהו ויזכה לגדול בתורה וכן רצון. אז אם כבר דיברנו על ילדים, אספר לכם סיפור קטן שייתן לנו מסר. דקה של ביטחון בהשם. הילד שלי כשהיה קטן יותר, היה אולי בן שנתיים, לא זוכר בכמה הוא היה, אז היה בבית בלון הליום, והוא שחק בבלון. עכשיו, אני הייתי בעצם לכתוב איזה מאמר, וכל פעם אמר לי, אבא, הבלון, אבא, הבלון. מה עופר, מאיפה את הבלון למעלה? עכשיו רוצה שייתן לו אותו. אז אני קם, מפסיק לכתוב דברי תורה, והביא את הבלון. עוד פעם קם, אבא תביא את הבלון, קם, עוצר, מביא לו. הוא שיגע אותי. אז אמרתי לו, פעם אחת שהוא אמר לי, תביא את הבלון, תפסתי אותו, אמרתי לו, קח את הבלון. מלמעלה, הוא לקח את הבלון. עכשיו סליחה, לפני כן, כשאני כל שנייה אחת קם ומביא את הבלון, אז אני אומר לו, תביא את הבלון עכשיו, הוא מביא לי אותו. מחזיר לו, לוקח. תביא לי, נותן לי, מחזיר לו, לוקח. כל פעם שאני מביא את הבלון מלמעלה, ואני נותן לו, אם אני מבקש, הוא מחזיר לי. בפעם הזאת, את הבלון, הבאתי לו לקחת בעצמו. תפסתי אותו, הרמתי אותו, ואמרתי לו, קח, הוא לוקח. כשהורדתי אותו, אמרתי לו, תן לי את הבלון. הוא אומר לי, לא רוצה, זה שלי. זה סימולציה עוד פעם. עוד פעם, אהיב את הבלון, הבאתי לו, תן לי, נותן לי. הוא לוקח בעצמו, הוא לא נותן לי. לא רוצה, זה שלי, הוא אומר לי. הבנתי שכשאני מרים אותו ונותן לו לקחת את הבלון בעצמו, הוא מרגיש שזה שלו, כי הוא לקח את הבלון, זה שלו. הוא לא נותן לי. וואו, איזה מסר קיבלתי מזה. ילד הוא אמיתי, הוא לא משקר, הוא לא יודע לעשות קומבינות, הוא ישר. בדיוק ככה אנחנו, מתי אנחנו סומכים על בורא עולם? כשאנחנו מרגישים שזה לא בידיים שלנו. אבא, תן לי! אבא, בלון! אבא, אני רוצה בלון! אבא, נותן לך? תמיד, זה מבורא עולם, אני לא יכול כלום. אבל כשזה מדובר במשהו שאתה שולט בו, אתה לא אומר לאבא, תן לי. אתה יודע שזה שלך כביכול. כמו, על הבוס. מתחיל לצעוק עליו, תראה לי במשכורת, למה הוא חושב שזה בידיים שלו, אשתו, תכין לי אוכל, ובידיים שלך תגיד לי, כל דבר ודבר שקורה בעולם, שום דבר לא בידיים שלנו, הכל זה בידיים של בורא עולם, כמה אנחנו צריכים להכניס את זה למוח שלנו, כמה אנחנו צריכים להחדיר את זה לראש, שכל דבר ודבר שקורה בעולם, כן, הטילים, המלחמות, ההותר לפרסום הזה, שחיילים מתים חס ושלום, השם ירחם עלינו. וכל הדברים שיש לנו בעולם, ואנחנו חושבים שזה בידיים שלנו, זה לא בידיים שלנו. שום דבר לא בידיים שלך. לא הפרנסה שלך, לא הזוגיות שלך, לא הילדים שלך, לא החברים שלך, לא הצרכים שלך, שום דבר לא בידיים שלך. הכל זה בידיים של בורא עולם. לכן כל דבר צריך להתפלל להשם יתברך. בורא עולם תשלח לי, בורא עולם תן לי. הרב שלום ארוש אמר, דבר יפה. כתב, יש לו סידור שהוא כתב של תפילות, הוא כתב, יהי רצון מלפניך בורא עולם שכל דבר שאצטרך אקבל על ידי תפילה. אם לא התפללתי, שאני לא אקבל אותו. ככה הוא אומר, וואי, זה קשה, זה דרכה של אמונה גבוהה מאוד. אבל להבין שהכל בידי של בורא עולם. ככה האדם הוא ענב, שמח, רגוע, מאושר, שלב, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות ככה, אמן כן יהי רצון.